אני אף פעם לא הייתי בתוך מנגנונים פוליטיים. ההחלטה שלי הייתה לרתום את כישוריי, יכולותיי וזמני ככל שאני יכולה. וככל שנחשפתי למה עושים ואיך עושים, אני בדיפולט אומרת כן. אז אני גל, אני מבית יצחק שבעמק חפר. אני בת 8 עוד מעט. יש לי 2 בנות מדהימות, נשואה באושר. הנושא של החטופים הוא משהו שאני חושבת שכולנו חיים בצורה יומיומית, ויש לו המון היבטים, גם מאוד קונקרטיים ומעשיים, אבל גם רכים יותר בהקשר של האמון במערכות. האווירה הקשה של הייאוש מבחינתי מתמצא בשאלה חוזרת על עצמה במעגלים הביתיים, היומיומיים של מה יהיה, ולהגיד מה שיהיה זה מה שנעשה. יש לנו כוח, אנחנו צריכים לאסוף אותו מבפנים, אחד בעזרת השנייה, ולעשות.